חזרתם אלינו בעוד סרטון דייג של שני דייגים. הלאה לכולם. אז מי שעוקב אחרי הערוץ ראה, אני ואורי ממש בסוכות טיילנו הרבה בים, ויתרנו קצת על המים המתוקים כי גם יש שם עומס, גם קצת לגוון. אז כמה יציאות לים בעבר. מי שצפה בערוץ, יש סרטון שאני פותח חבילה שקיבלנו מהיבואן אי-פוינט, חנות הדייג בהרצליה, וקיבלנו בחבילה את זה. מי שזוכר, רואים את זה גם פה. אלה דמויי סיליקון של אינטק, סופט בייטס, דמויים מגניבים לגמרי. זאת פעם ראשונה שאני משתמש בהם, בים בוודאי. קיבלנו נעילה של ברקודה עליהם, שמתי בסרטון, ועכשיו אתם גם תראו אותם. ככה הוא שוחה בתוך המים מכמה זוויות שונות, בהחלט נחמד. תהנו מהסרטון, תירשמו לערוץ. יאללה ביי ביי. מה? נקרא? אתה רוצה לקחת פיטה ולנסות בצד שני? ואני פה, בסדר? אני רגע מנסה פה משהו. Opa, opa, opa. Opa, opa. זה ברקודה. אומייגאד, זאת נשיקה? מאוד, מה זה? עוד פעם, עוד פעם. על סיליקון. נחזיר אותה גם למים. תענוג. איזה יפה, איזה שיניים. עוד פעם, עוד פעם. לגדול כמובן. יאללה ביי.